אני עושה וידאו קצר לגבי הפינוי של הנחיל. יש פה בחלון מעליי בפינה נחיל בתוך הכיס של החלון. אין לנו אפשרות לשבור את הקיר. מה שעושים זה חילוץ עם קונוס. אני אראה לכם רק בקטנה את המבנה. זה מסגרת רצפה סגורה, ויש כאן קונוס של רשת שהדבורים יכולות רק לצאת לצד אחד, לא יכולות להיכנס. לא מחובר הצינור, לא מחובר לפתח. הצינור הזה יתחבר לפתח בשביל שאחר כך נוכל לנתק אותו ולהחליף את הרצפה. הדבורים יצאו מהקיר, ייכנסו דרך הקונוס הזה בתוך החלל הזה, ויוכלו לצאת מהפתח הזה שנמצא כאן. על זה יש גומי עטימה, על זה אני מושיב כברת ארגז מלא שיש בו חלות, והגג שלו סגור לחלוטין עם ברזלי זווית בפינות בשביל שלא יהיה תזוזה. כל הדבר הזה הולך להתיישב על מסגרת ברזל ולהיות תלוי לתקרה. הצינור יוצא מכאן ויכנס בתוך הקיר ליד. המנוף הרמה מוכן. עכשיו אנחנו הולכים להתארגן על המקדחה ולהתחיל את ההתקנה. טוב, 5 שעות אחרי ההתקנה של הארגז פה מעליי, יש כבר כניסה ויציאה מהפתח של הארגז של הדבורים. יש התגודדות פה באזור איפה שהן היו רגילות להיכנס. אני לא יודע אם זה בגלל שיש שם איזה חריץ שמצליחות להיכנס דרכו או רק עניין של הרגל. בכל אופן, כמה מילים לגבי העניין של ההחלטות שעשינו פה. אתם רואים שיש מתחת, יש חנייה של קלנועיות מתחת, לכן היינו צריכים לעשות תלייה מאוד חזקה. החלון הזה, אין אליו גישה. אתם רואים שהוא אטום לחלוטין, מבפנים הוא סגור. זה לא שהיינו יכולים לפתוח את החלון ולעבוד כאן, לכן הדבר הזה תלוי עם ברזל מבחוץ. ועוד דבר, הכיס כאן, הכיס שאליו נכנס החלון, הוא מאוד עמוק, החלון הזה גדול. אין אפשרות מכאן להכניס יד ולהגיע עד הקצה שלו. זאת אומרת, וגם עוד דבר, הקיבוץ לא הסכים שנשבור את הקיר מהכיוון הזה, בגלל שהשפריץ כאן על הקיר הוא שפריץ מאוד מאוד ישן. אתם רואים, זה מבנה של הקיבוץ משנות ה-50, אין שום סיכוי שהם היו מצליחים, אחרי שהם היו שוברים את זה, לתקן את זה ככה, והם לא רצו לפגוע באסתטיקה של החזית של המבנה, לכן בחרנו לעשות את זה בשיטה הזאת. לשמחתנו הרבה, הם כן היו מוכנים לתת לנו את הזמן. אני חייב לציין שכבר נעשה פה ניסיון פינוי של הדבורית הזאת. אני לא יודע על ידי מי, אני רק שמעתי סיפורי אימה על כמות הדבורים והקיצות והדבש והחלות וכל מיני דברים כאלה. אני הצבתי בתור תנאי מההתחלה שאם אני בא לעשות את זה, אז זה רק בתנאי שיינתן זמן כמו שצריך. לשמחתי מאוד שיתפו פעולה, לא רוצים לרסס את זה. הסיבה ששמתי משטח למטה ועליו הנחתי ארגז, זה בגלל שהנפח של הדבורית הזאת הוא מאוד גדול, ואני מדמיין משהו כמו כברת של 2 קומות או 3 קומות. זאת אומרת, זה ששמתי פה ארגז אחד, הוא יתמלא בדבורים וזה לא יספיק בשביל לפנות את הכל. התוכנית שלי בעוד 3-4 שבועות להוריד את הארגז הזה ולהחליף אותו בארגז חדש. ולכן כל החלקים פה הם מודולריים, אפשר לפרק אותם ולהרכיב אותם על ארגז חדש, ופשוט את זה לקחת ולהעביר ולהביא לכאן ארגז חדש. אז סליחה על החפירה, אבל קצת שיהיה לכם
הבנה לגבי מערכת קבלת ההחלטות בעניין של הפינוי הזה. אני אמשיך לעדכן.